שלום לצופות ולצופים בטלוויזיה החברתית. אני שמח להגיש את המבדק התקשורתי השלישי של הטלוויזיה החברתית. פינה בנו בודקים ומבקרים את האופן שבו התקשורת הישראלית מתחזקת ומשמרת את הסדר החברתי הקיים. התקשורת הישראלית הינה שחקן ראשי ביצירת חברה שמשועבדת לכלכלה ולהון. אופן הסיקור, סדרי העדיפויות והבחירה מה להבליט ומה לטשטש מחזקים את הגישה שבה החברתי והאזרחי מוכפפים לביטחון ולכלכלה. באמצעות המבדק התקשורתי נפנה מבט ביקורתי על הידיעות והכתבות בהן התקשורת משתפת פעולה עם ההגמוניה, במודע או שלא במודע, לתחזוק ולשימור הסדר החברתי הקיים. לפני מספר ימים הובאה בוויינט בערוץ המעורבות כתבה על אירוע סדר פסח שיזמו מספר ארגונים חברתיים למען הפליטים מאפריקה ובשילובם. ההגדה והתכנים באירוע הותאמו לשפות ולתרבויות השונות. במהלך הכתבה בוויימט מתאר הכתב את אירוע הסדר ומזכיר כי שורה ארוכה של ארגונים חברתיים תומכים בו. לסיום הוא מעלה תהייה ביקורתית. האם גם סתם כך בימי חול פועלים ארגונים אלו באותה נחישות למען הפליטים? או שמא האירוע מיוחצן שיש בו יותר תקשורת מפליטים הוא זה שמעורר אותם לפעולה? מצייר את העובדה שגם ערוץ המעורבות של וויינט שחרט על דגלו לעסוק בענייני חברה מפנה את הביקורת בנוגע למצב הפליטים כלפי ארגונים חברתיים ולא מזכיר כלל את אחריות הממשלה. דווקא הארגונים החברתיים מגייסים את כל משאביהם הדלים כדי לתת את מירב העזרה לפליטים האומללים. תפקידו של ערוץ שעוסק במעורבות חברתית להדגיש את מקומה של הממשלה שבמדיניותה אחראית למחדל ההזנחה המתמשך של הפליטים מאפריקה. בזמן הפסח, כשרוב בית ישראל יושבים וקוראים בהגדה לספר על עם עבדים שנגאל ממצבו הקשה ומצא מפלט, יכול היה ערוץ המעורבות של וויינט להקנות לחג משמעות אמיתית. לבקש מצווה ליוצאי מצרים של ימינו אלה, לקרוא לסיוע ממשלתי נדיב לפליטים הבורחים משואה ורדיפה, ניצול ורעב במדינות אפריקה השונות. בכתבת שער סוקר מגזין דה מרקר של עיתון הארץ את תופעת האמרת מחירי המזון הצמחי הבסיסי בעולם ובפרט בעולם השלישי, תירה, סחיטה, סוכר ואורז. תופעה זו מביאה איתה רעב, אי יציבות פוליטית ועלולה להשפיע גם על ישראל. תחת הכותרת בצורת המרמזת על אסון טבע שבא משמיים ולא קשור לכאורה למדיניות, מתיימרת הכתבה לנתח את הסיבות לתופעה. הכתבה מספרת כי התייקרות מחירי המזון נובעת מעליית הביקוש לחלבון מן החי במדינות המתפתחות ובעיקר בסין. היא מציגה זאת כמגמה טבעית הנובעת מנטיות השוק הגלובלי. הכתבה לא מספרת על הדבר החשוב באמת. התייקרות מחירים זו אינה רק עניין של מגמה זמנית, אלא נובעת גם מן העובדה שאימוץ אורח החיים המערבי והתזונה המבוססת על החי מכלים את משאבי כדור הארץ ויוצרים אסון אקולוגי וכלכלי. את המחיר משלמים בעיקר קורבנות אותה התעשייה, תושבי העולם השלישי המתרוששים. הסיבה לכך פשוטה. עד לא מזמן מזון צמחי כגון טירה, סחיטה או דגנים היה מרכיב עיקרי בתזונה של בני האדם ובעיקר בארצות המתפתחות. כיום, כתוצאה מאימוץ אותה תרבות מערבית של אכילת בשר והתעצמות כוחן התאגידי של תעשיות המזון, מופנות כמויות גדלות והולכות של גידולים צמחיים להזנת חיות במשקים המתועשים. חיות שנולדו וגודלו אך ורק כדי שנאכל אותן. תעשיית מזון זו בזבזנית בהרבה בהשוואה לגידול של מזון צמחי המיועד לבני אדם ישירות. אם דה מרקר היה מציין את העובדות הללו, גם הוא היה מגיע למסקנה המתבקשת בנוגע לקשר הישיר שבין תאגידי המזון הבשרי לבין העוני במדינות העולם השלישי והאמרת מחירי המזון בעולם. אז הוא היה יכול להפנות את הביקורת כלפי התרבות המערבית המעודדת צריכה מוגברת של בשר, תופעה המוצגת בכתבה כתוצר של התנהלות כוחות השוק. בסיום המבזק תוכלו לצפות בקליפ קצר מהתוכנית יומן חייתי, שמציג בצורה ברורה את הקשר בין תעשיית הבשר לרעב ולעוני. זהו, אנו מסיימים את המבזק ומקווים שתהיו עמנו גם בפעם הבאה. תוכלו להגיב על המבזק בתחתית העמוד, לכתוב אלינו באמצעות טופס המשוב ולהציע רעיונות לאייטמים.